לאדם יש פער מאוד גדול בין מה שהוא מבין בשכל לבין מה שהוא חווה ברגש, או נקרא לזה בלב. מה זאת אומרת? אני יכול להסביר לכם הסבר מושלם שייכנס לכם דרך השכל, אבל עד שזה יהיה ישים, שאני אחיה על פי זה דרך הלב, זה קצת רחוק. אתן לכם דוגמה פשוטה. אם אנחנו נלך כולנו לאיזשהו רכבת הרים, לא ברמת גן עם כל הכבוד, זה לזקנים. משהו ככה, נלך לאיזשהו לונה פארק באורלנדו, אתה יודע, רכבת הרים כאילו, וואו, משהו רציני. ואני לפני שעולים על המתקן, תופס אתכם חבר'ה, תשמעו, זה מתקן בטוח. הרבה יותר מנסיעה מחיפה לתל אביב. לא נופלים, לא נפלו, לא יפלו. שבו, תירגעו, תהנו מהנוף, בואו נבלה יחדיו. אני מסביר לכם במשך חצי שעה, דרשה חוצבת להבות. מדוע המתקן הזה בטוח? על פי משרד התקנים האמריקאי, הישראלי, הנורווגי מצדי. אין לכם מה לדאוג. רכב הרבה יותר מסוכן. הבה נהנה מהנסיעה. הרכבת תתחיל לעלות למעלה, עד שהיא מגיעה לפסגה. וכולנו, אני מזכיר, הם זוכרים, אמרנו, אין מה לפחד. איך שאנחנו עולים למעלה, אז הרכבת צונחת למטה, יא! כולם, וואי! אתה יודע, הלב שלך עולה, וואי! מה אתה מפחד, מאמי? אמרת לך, אין מה לפחד. אבל כולנו נפחד. איך זה יכול להיות? בשכל הבנו. ואפילו אני יכול לחזור אחרי הדברים שלי ולהוכיח שזה לא מסוכן. למה אני מפחד? כי יש לי לצערי הרב נתק בין מה שאני מבין בשכל לבין מה שאני מתפקד בפועל. איך אני משנה את זה? איך אני מבין הרבה דברים שאני רוצה שאני גם אחיה על פי זה, לא רק שאני אהיה בשכל. אני רוצה להיות מעין חמור נושא ספרים. אני רוצה שמה שאני למדתי, מה שאני הבנתי, שאני אפנים את זה. אני יודע שאסור לכעוס. למה אני כועס? תגיד, מה, אתה לא שולט בעצמך? מה קורה? זה קצת מעליב. סליחה. איך עושים את זה? הסוד נמצא אצל רבי עקיבא בקצרה. רבי עקיבא לא ידע קרוא וכתוב עד גיל 40. היה מיואש, הלך לתלמוד תורה מילדים, ישב על כיסאות קטנים, כאלה של כיתה א', די מדכא משהו. יום אחד הוא הלך בשביל, והוא רואה טיפות של מים מטפטפות על סלע. טיפה אחר טיפה, טיפה אחר טיפה. והוא רואה שהמים האלה, הטיפות של המים, עשו חור בסלע. שואל רבי עקיבא את עצמו, איך זה יכול להיות שטיפות מים שאין להם כוח לכאורה בפני עצמן? איך הם עשו חור בסלע? ואם ככה הם עשו, אז דברי תורה שהם הרבה יותר עוצמתיים מהטיפות של המים ודאי יכלו לחדור ללב שלי. הוא חוזר ללמוד ונהיה רבי עקיבא, שתבינו טוב שהתלמידים שלו, זה מי שאנחנו מכירים בשם רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, קדושי עליון, ובגמרא יש כלל, תמיד הרב יותר גדול מהתלמידים. איך הוא נהיה מה שהוא נהיה? מה הסוד של טיפות המים? שתי נקודות עיקריות, תקשיבו טוב. נקודה ראשונה. שאלה, האם הטיפה הראשונה שנפלה על הסלע עשתה משהו? מה? לכאורה? לא. הנה אני מסתכל, לא עשתה כלום. תשובה, לא נכון. גם הטיפה הראשונה עשתה משהו שבמשהו, כי אחרת הטיפה השנייה הייתה ראשונה, וגם היא לא עשתה כלום. השלישית הייתה ראשונה, וכן הלאה וכן הלאה, לעולם לא היה חור בסלע. אז גם אם אני מתחיל במשהו, בא לאיזה שיעור ברוחניות, אני לא מרגיש שזה עשה לי משהו, שמעתי הצעה על כעס. בסדר, הבנתי. אבל זה לא חדר לי ללב, אבל טיפה ועוד טיפה, הדברים יחדרו ללב, גם אם זה לא ניכר לעין בהתחלה, אבל הסוד השני, והוא לא פחות חשוב. אם נגיד שמיליון טיפות נפלו על הסלע הזה, כמה גלעים זה מיליון טיפות? בוא נגיד 1,000 גלעים. כמה חביות זה 1,000 גלעים? בוא נגיד 100 חביות זה 1,000 גלעים, זה מיליון טיפות. אם ניקח את ה100 חביות האלה, ונשפוך על הסלע בבת אחת, זה יעשה גם גלחור? לא. למה? כי צריך את המינון הנכון בקצב הנכון. שינויים לא קורים ברגע. מה שבא בקלות הולך בקלות. אבל אם נתמיד עוד שיעור ועוד שיעור, עוד הכנסה ללב ועוד הכנסה ללב, טיפה אחר טיפה, אני קורא בספרי מוסר, אני מבין כמה הדבר לא נכון, כמה הדבר לא טוב. יום יבוא, אפילו בלב שלי, אולי לא יהיה חור, אבל הוא ישתנה. שנזכה ככה, אמן כן ירצה.